וואו, אני יכולה להגיד לחוויית הלימודים שלי מתרפיית הממדים ממש טובה, מאחר ואני באה מעולם האקדמיה. קודם כל חולשים על הרבה נושאים, וזה נושאים מאוד מאוד עמוקים. יובל, מייסד השיטה, הוא כל כך מסביר אותה טוב. החומר עצמו הוא כתוב בצורה כל כך ברורה, כל כך, בצורה כל כך פשוטה. לא צריך לזכור גם שום דבר, צריך להבין. הכל מצולם, ותמיד תמיד אפשר לחזור על השיעורים, אפשר לראות את החומר, יש את החומר מוקלט ברמה מאוד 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 גבוהה. חוויית הלימודים הייתה פשוט הרפתקה עבורי. כל שיעור חיכיתי לשיעור הבא. כי כל פעם שיובל היה מדבר, דברים אצלי צפו. וכשהם צפו אצלי, אני כבר ידעתי איך לעשות את התיקון של זה. אנחנו משפחה אחת, יושב על ידי רופא, יושבת על ידי מישהי שבכלל לא מעולם האקדמיה, והיא כל כך מבינה את זה, וזה ברור, וזה מעשי ופרקטי. וואו.